שבת שעברה התארח אצלנו בבית הכנסת בחור צעיר מהארץ ביחד עם משפחתו, ועם אש בעיניים הוא סיפר לי איך לעתיד לבוא יבוא ענן ויביא את כל עם ישראל לארץ ישראל בימות המשיח. אני שאלתי אותו מה דעתו כשיהודי היום מחליט שהוא עולה על מטוס והמטוס מביא אותו לארץ, האם הנס אז פחות גדול? הוא הסתכל עיניי בעיניים סקפטיות, אבל לדעתי זה בדיוק מה שכתוב בפרשה שלנו. משה רבינו מזהיר את עם ישראל, כשתיכנסו לארץ ואתם תצליחו ויהיה לכם עושר וחיל, אל תשכח את השם אלוקיך. וזכרת, אומר משה רבינו, את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. לא נאמר שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את החיל על מגש של כסף בניסים ונפלאות, אלא הוא נותן לנו כוח לעשות חיל. הנס הגדול בכך שיש לנו את היכולות, את השכל, את האפשרויות, את הכוח לעשות חיל. אבל עלינו לזכור שאת הכוח ואת היכולות האלה קיבלנו מהקדוש ברוך הוא, וזה הנס היותר גדול. ולכן כשאנחנו מסוגלים מתוך רצון חופשי לעלות על מטוס, ושהאדם הצליח לבנות מטוס שמביא אותנו לארץ ישראל, הנס לא פחות גדול בכך. שבת שלום.